מאמר החירות, כותרת שתי יצירות, א' האדם, ב' נפש חיה. כן. מהמתבאר מובן לנו היטב הכתוב, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. כי אנו מוצאים כאן, שתי יצירות שהן א', האדם לבד, ב', ונפש חיה לבד. והכתוב משמיענו שמתחילה נברא האדם בבחינת עפר מהאדמה. דהיינו קיבוץ מסוים של פרודות שבתוכם כלול עצמותו של האדם. דהיינו הרצון לקבל שלו. אשר כוח הרצון לקבל הזה שרוי בכל הפרודות שבמציאות, כמו שביארנו לאל, שמהם נבראו ויצאו כל ד' הסוגים א', דומם, ב', צומח, ג', ח', ד', מדבר. ובדבר הזה אין שום יתרון לאדם על יתר חלקי הבריאה, וזה שמשמיענו הכתוב עפר מן האדמה. אולם כבר נתבאר שאין מציאות לכוח הזה, שנקרא רצון לקבל, שיתקיים בלי התלבשות ופעולה בדברים הרצויים להתקבל. אשר פעולה זו נקראת חיים, שלפי זה נמצא שבטרם שהגיעו לו לאדם צורות קבלת ההנאה האנושית, השונות מצורות של שאר בריות, הרי הוא נבחן עוד לאדם מת, בלי חיים, שהרי הרצון לקבל שלו לא היה לו מקום שיתלבש ויגלה שם פעולותיו, שהם גילוי החיים כאמור. וזה שכתוב ויפח באפיו נשמת חיים, שהוא כללות הצורות של קבלה הראויות למין האדם. וזה שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, שהוא כללות הצורות של קבלה הראויות למין האדם. ומילת נשמת, הוא מלשון סמין, לא את הקרקע, שהוראתה כמו ערך. ונשמה היא מבניין נפעל, כמו השם, נפקד, נאשם, נאשמה. ושיעור הכתוב הוא ויפח באפיו, כלומר שהביא לתוך פנימיותו ותוכיותו נשמה והערכה של חיים. שמשמעותו כל סכום הצורות הראויים להתקבל אל הרצון לקבל שלו. כנ"ל. ואז, אותו הכוח של הרצון לקבל, שהיה צרור בפרודות שלו, מצא המקום שיוכל להתלבש ולפעול שם. דהיינו, באותן הצורות של קבלה שהשיג מהשם יתברך. אשר פעולה זו נקראת חיים, כמבואר לאל. וזהו שסיים הכתוב, ויהי האדם לנפש חיה. כלומר, כיוון שהתחיל הרצון לקבל, לפעול על פי המידות של אותן צורות של קבלה, תכף נגלה בו החיים והיה לנפש חיה. מה שאין כן, בטרם שהשיג הצורות של קבלה, אף על פי שכבר הוטבע בו אותו הכוח של רצון לקבל, מכל מקום נחשב עוד כגוף בלי חיים, משום שאין לו המקום להתראות ולבוא לידי גילוי הפעולה, כמבואר. וכפי שנתבהר לאל, אשר אף על פי שעיקרו של האדם הוא רק הרצון לקבל, מכל מקום הוא מובן כמו חצי דבר, להיותו מוכרח להתלבש באיזו מציאות המזדמנת לו. אשר על כן הוא ותמונת הקניין שמצייר הם יחד ממש דבר אחד. כי אין לו זכות קיום על רגע קטן זולתו. כמבואר ולפיכך, בשעה שמכונת הגוף על היכנה ועל מלואה, דהיינו עד אמצע שנותיו, הרי האגו שלו עומד בכל קומתו, המוטבע בו מלידתו, שמשום זה מרגיש בעצמו רצון לקבל במידה גדולה וחזקה. דהיינו שרוצה להשיג עשירות מרובה, בכבוד גדול, וכל המזדמן לנגד עיניו. והוא מטעם השלמות של האגו של האדם. אשר הוא מושך לעצמו צורות של בניינים ומושגים שהוא מתלבש בהם ומתקיים ומתקי... על ידיהם. אולם כעבור אמצע שנותיו, אז מתחילים ימי ירידה, אשר לפי תוכנם המה הימי מיתה. כי אין האדם מת ברגע אחד, כמו שאינו מקבל גמר צורת החיים ברגע אחד, אלא נרו, דהיינו האגו שלו, הולך וכבה לאט לאט, ויחד עם זה הולכים ומתנוונים תמונות הקניינים שרוצה לקבל. כי מתחיל לוותר על הרבה קניינים שחלם עליהם בנערותו, וכן נעשה להולך ומוותר על גדלות הקניינים כפי שני השקיעה של החיים. עד שבימי זקנה האמיתיים, שצילה של המיטה כבר מרחפת על כל קומתו, נמצא האדם בימים שאין בהם חפץ לגמרי, כי הרצון לקבל שלו, שהוא, האגו, נחבא והלך לו, ולא נשאר בו רק ניצוץ קטן ממנו, הבלתי מגולה לעיניים, דהיינו בהתלבשות של איזה קניין. לכן אין בימים אלו שום רצון ותקווה אל איזה תמונה של קבלה. והנה הוכחנו אשר הרצון לקבל עם תמונת החפץ שמצטייר לו להתקבל, הם ממש דבר אחד, אשר גילוים שווה וקומתו שווה ושיעור חייהם שווה. אולם יש כאן הבחן חשוב בצורת הוויתור שאמרנו בימי שקיעת החיים, שהוויתור הזה אינו מחמת שביעה. כמו האדם שמוותר על דברי אכילה בשעת צביעתו, אלא הם מחמת ייאוש. כלומר, שהאג... כשהאגו, כשמתחיל למות בימי הירידה, הוא עצמו מרגיש חולשתו ואת מיתתו, ועל כן הוא הולך ומתייאש ומוותר על חלומותיו ותקוותיו של ימי השחרות. והתבונן היטב בהבחן הוויתור מחמת שביעה, שאין זה גורם שום צער, ולא ייתכן לכנותו לחנות, בשם מיתה חלקית, אלא כפועל שגמר פעולתו, אכן הוויתור מחמת ייאוש הוא מלא צער ומכאובים, ועל כן ייתכן לכנותו מיתה חלקית. ‫והבן זה היטב.